Hey, I'm Charlie Puth, and you're watching Teen Nick. Teen Nick, הכי כיף פה. מחר, בקומה האחרונה. בקרוב תגיע הזדמנות לחופשה ארוכה בחול. שלום שלי. אמן. מה תארזי אם יש לך מקום רק לשלושה דברים? אוקיי, טלפון. ברור. מתן. ברור. כי אז מה עשיתי אם לקחת טלפון? דבר שלישי. מה עם הארגי? לא לשים אותו במזוודה? תתני לו לקנה, משה. תתני לו לקנה. ביי, מרגי, אני נוסעת לי בודדת. הקומה האחרונה, מחר ב-11. נוביז, רק בטיני.